פגישה, התקשרו עכשיו 03-930-1130 930-1130. הרקיע השביעי, ליהנות משני העולמות. קווי לילה, בלה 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 גם בפסח, משרד התחבורה והרלב"ד, הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים. עכשיו בסני תקשורת, קונים סמסונג גלקסי S9 או S9 פלוס מהיבואן הרשמי סני תקשורת ומקבלים גם אחריות לשנה ב-199 שקלים וגם אביזרים בשווי 399 שקלים. מתנה. הוצאת כנרת זמורה דביר ומיזם 929 גאים להציג תנ"ך דיגיטלי ייחודי הראשון מסוגו בעולם, ובו אפליקציה, יישומון משחקים לכל המשפחה שיקח אתכם למסע קסום בין שבילי התנ"ך, וגם מיטב הפרשנויות, הקריאות והאיורים ותורים אישיים של עמוס עוז, יוכי ברנד, לוסי אריש, ראובן ריבלין, אברי גלעד ועוד רבים. מהדורת תנ"ך חשין לכבודו של השופט המנוח מישאל חשין במארז חגיגי לרגל 70 למדינת ישראל, להשיג בכל חנויות הספרים. בכל המועד מחדשים את מראה הבית בדלתות פנדור, עכשיו בתנאים מיוחדים בכל אולמות התצוגה. דלתות פנדור, סימן שלא התפשרתם. השעה בחסות שלום, מדבר ישי לפידות, והשבוע נתקלתי בהזדמנות חכמה להשקעה בפרדס חנה. המחיר עכשיו הוא 89,000 שקלים ליחידה. הקרקע אינה זמינה לבנייה מיידית. אני באמת ממליץ להתקשר לחברת מלכה השקעות ולבדוק. כוכבית 5751. אתם מאזינים למעיין אדם בבוקר. גלי ישראל. אנחנו פותחים את החלק האחרון של השעה שלנו עם החידוש של שרית חדד לשיר נתתי לחיי. זה לוועידת ידיעות אחרונות. אפרים שמיר מלהקת כברת אומר, איזה גועל, זה דעש עם שיר. תסלחו לי, אבל זה פשוט גזעני ומכוער. זה גרר רצף של אמירות מימין ומשמאל, מעולם המוזיקה והתרבות, גם השרה רגב כמובן התייחסה, וגם הוא כתב לה, אני חייבת להקריא לכם, פשוט שתבינו את הגועל נפש, הוא כותב לה, שלום לך שרת התרבות, אני שמח שמצאת זמן להתייחס אליי, עכשיו אני רוצה לומר לך את דעתי עלייך, את אישה חסרת תרבות, צעקנית, מתנהגת כמו תגרנית בשוק, שקרנית, בורה בתחום עליו התמונה וגאה בפרחיות שלך. אז בשם הפרחיות כולן, בהחלט יש לנו במה להתגאות. פיכסוש, פיכסוש. בוא נאמר בוקר טוב לדודי פטימר, מבקר המוזיקה וחוקר המוזיקה הישראלית. בוקר דודי? טוב, מעיין, מה שלומי? תגיד, מה, לא עולה לך סעיף, או שאתה מסתכל על זה בעין קצת יותר מקצועית ואובייקטיבית? תראי, התבטאויות כאלה תמיד מעוררות, תדע, סלידה וקצת גועל. והקטע שזה לא, זה לא פעם ראשונה, גם הוא אמר לפני ב-2010 על שלמה ארצי שהשירים שלו גורמים לו לכאב ראש, לכאב יותר מטיפול שיניים אצל הרופא, וגם זה עורר סערה לפני איזה 8 שנים. אני משער שאפריים אומר כל כך את האמת שלו בפנים, בלי, את יודעת, מסננת של צנזורה ובלי דברים כאלה, שזה פחות לטעמי כמובן כבן אדם, אבל יש את העניין הזה של חופש הביטוי, ואת יודעת, פייסבוק וזה, לא שאני מצדיק את הדברים, אבל בהזנה לשיר, זה כאילו עוד שיר, את יודעת, זה קאבר, היו איזה 60, לא 60, לא אגזים, 50 גרסאות כיסוי לשיר הזה, נתתי לחיה לאורך השנים, וחלק טובות יותר, חלק פחות טובות, הוא בכלל לא מתייחס האם זה נעים לו לאוזן, או האם זה טוב, או האם זה לטעמו. הוא בז, הוא לוקח את זה, אתה יודע, למחוזות הערבים. הוא גזעני לא רק כלפי הסאונד המוזיקלי, או כלפי שרית חדד עצמה, שהוא יכול באמת גם להתקנות בה בעיניי. גם הגזענות שלו היא מופנית גם כלפי לטעמי ערבים. זה מעניין, סליחה שקטעתי אותך, זה מעניין, כי דווקא השיר הזה, ספציפית, נתתי לחיי, הוא נכתב דווקא בעד הקמה של מדינה פלסטינית, זה המשמעות של השיר, כאילו, על זה הם כתבו.
כן? אני לא חושבת שידעתי את זה. רגע, אז תרחיב לנו על זה באמת בשני משפטים לפני שזמננו תם. תראי, השיר נכתב כביקורת פוליטית של סנדרסון והחברים נגד גולדה מאיר, שהתנגדה להקמת מדינה פלסטינית, ואפילו יש את הציטוט, אחד אומר שנגמרים לו השמיים, שיש מספיק אוויר למדינה או שתיים. וכאילו, השיר... טוב, אז באמת אולי, אתה יודע מה, ניקח את זה למקום החיובי קצת לחקר הטקסטואליה של השיר הזה, אני אעשה את זה בסוף השידור, שממש מתרחש עכשיו, אנחנו צריכים להיפרד, תודה רבה לך שהיית פה. תודה לך. להתראות, יום טוב. יום טוב. אנחנו לא מספיק...